אהלן, היום אנחנו נתמקד בצילום של דברים תיעודיים, דברים שקורים בשטח, ובמיוחד מהצד של התודעה שלנו כצלמים שנמצאים במקום ורוצים לתפוס את התמונה הכי טובה או כמה שיותר תמונות שיתנו לנו את החוויה ואת הרגעים המשמעותיים ממה שקורה, בין אם זה אירוע, בין אם זה איזשהו נוף בטבע או ציפור על גג וכן על זה הדרך. אז נסרוק כמה וכמה נקודות שמשמעותיות לתודעה שלנו כשאנחנו ניגשים לצלם דבר כזה שהוא קורה בפועל, שהוא קורה במציאות, והוא לא משהו מבוים שאנחנו שולטים בו באולפן, בסטודיו, באיזשהו צילום יותר מתוכנן. ואני אתחיל באמת עם משהו שהוא יותר קשור לפן הרגשי, שככל שאנחנו נגיע עם יותר נחת, יותר שחרור, אז גם העצות שנאמר תכף וגם הדברים שכבר למדנו יוכלו לזרום דרכנו בצורה הרבה יותר עניינית ולקדם אותנו אל התמונה שאנחנו רוצים להוציא. במקביל לעמדה של שחרור, של נחת, ננסה לשים לב בתוך הסיטואציה איזה דבר תופס לנו את העין. לצורך העניין, יצאנו עכשיו לצלם בשוק, אז קורים המון דברים סביבנו. היכולת להתמקד במשהו אחד ולבחור מתוך כל הדברים שמתרחשים תלויה גם בשימת לב למה שתופס לי את העין עכשיו. כי באמת בסופו של דבר בכל נקודה שבה נמצא אנחנו יכולים לייצר ממנה תמונה יפה, משמעותית, מעניינת, שמספרת סיפור עם תאורה, עם אלמנטים. גם עכשיו, וזה יהיה התרגיל בסוף הסרטון היום, בסוף הסרטון פשוט קחו את המצלמה או את הפלאפון שלכם ובמקום שבו אתם נמצאים תצלמו תמונה, צלמו כמה, מביניהם תבחרו אחת, בשביל לתרגל את זה שבטיפה התבוננות אנחנו יכולים מכל דבר, בכל מקום שאנחנו נמצאים, לייצר איזושהי תמונה מעניינת. והתרגיל הזה של לייצר מכל דבר שאנחנו נמצאים בו, סביבו, בתוכו תמונה, יעזור לנו כשנהיה בתוך סיטואציה דינמית ומשתנה לא להיות בלחץ ולהצליח להתמקד במשהו שתופס לנו את העין ולצלם אותו, אם זה ילד שעל כתפיים של אבא שלו בשמחת תורה, אם זה, כן, על זה הדרך. כמובן שככל שאנחנו מודעים למה הולך לקרות, אנחנו יודעים מה הסדר של ההתרחשות בחתונה, או אנחנו מכירים כבר את התפילה במניין בחצר, כבר ראינו כמה פעמים איפה עומד החזן, איפה יש שלט של 20 בקפסולה, איפה יש את התאורה, היינו כבר כמה פעמים במקום הזה, אז יהיה לנו יותר קל כשנגיע בפועל לצלם, כבר לצלם. כלומר, ככל שנלמד את השטח שבו אנחנו הולכים לצלם, שקורים בו דברים ספונטניים, יהיה לנו יותר קל תוך כדי תנועה לאלתר ולזרום, כי כבר פחות או יותר קלטנו איפה יש עמוד, איפה יש פח, איפה יש משהו ש מסתיר ומפריע או שמעשיר את התמונה. כמו בקולנוע, כמו בסרט, גם בתמונה מותר לנו להתערב. אם פספסנו בדיוק את הרגע שהוא גמר לקשור את הציצית ואנחנו רצינו את הקשר האחרון, אפשר לבקש שאתה יכול לעשות לי את זה עוד פעם. אז יכול להיות שהבן אדם יסכים, אם זה מישהו שאנחנו בתקשורת חיובית איתו, לפתוח שנייה את הקשר ולקשור. יש דברים שהם חד פעמים, באותו רגע זה קרה, צילמת, צילמת, לא צילמת, אין, בסדר. אבל יש דברים שלפעמים אנחנו יכולים להתערב ולבקש שאתה יכול לעשות לי את זה עוד פעם, אתה יכול עוד פעם לתת לו את הסקית ביד שאני אתפוס את זה. דוגמה להשלכה למקום שבו למדתי את השטח, למשל יצאתי לצלם גולשים, אז אני עושה את זה עם עדשה כזאת בומבסטית וגדולה שנותנת לי את היכולת להתמקד מרחוק במה שקורה בצורה מאוד קרובה ויפה, וזה עדשה כבדה ועם חצובה להצליח לפקס ולכוון תוך כדי זה מורכב. אז לאט לאט עם השתהות במקום, למדתי איפה האזור שבו בעיקר קורה העלייה על הגל, שמצליחים לתפוס את הגל, הגולשים. ואז מראש כיווננתי את המצלמה לשם. כלומר, הלמידה של המקום תאפשר לנו לזהות הרבה נקודות והתרחשויות שיעזרו לנו בצילום עצמו. כשאנחנו מצלמים בחוץ, בכל מיני סיטואציות שבהם אולי יש אור של שמש או דברים אחרים, בקלות אנחנו יכולים להסתנבר, ואם אנחנו מסתכלים על מסך של פלאפון או על מסך של מצלמה, אנחנו יכולים לאבד את הפוקוס ולחשוב שיצא לנו מפוקס מאוד ולהגיע הביתה ולהתבאס. אז יש כאלה שמצלמים דרך העינית, אבל גם מי שמצלם דרך המסך, יש לנו איזושהי תושבת כזאת שיכולה להתלבש על המסך של המצלמה
זה מגיע עם עוד חתיכת מתכת שמדביקים על המסגרת של המסך, ואז כמו מגנט זה מתלבש על זה, ואני יכול לשים את זה על העין, ואז בעצם להחזיק את המצלמה ולראות דרך פה, דרך המסך, את הפוקוס בצורה מעולה. זה מגניב, זה מומלץ, זה זול באתרים של הקניות באינטרנט. כשהצלחנו לכוון פוקוס ואנחנו כבר מכוונים על הנקודה שבה זה עומד לקרות ואנחנו יודעים פחות או יותר מה המקום, חשוב מאוד שנגדיר מראש במצלמה אפשרות לצלם כמה תמונות ברצף, כדי שהזמן שלוקח למצלמה לעבד את התמונה לא יפריע לנו לתפוס את הפריים הבא, שהוא יכול להיות זה הפריים שאנחנו רוצים, ואז אנחנו יכולים לראות ברצף כמה וכמה לחיצות, ואז לסנן אחר כך במחשב, לא למחוק תמונות בשטח, רק בבית. יכול להיות שעכשיו אני חושב שכל התמונות לפני ואחרי הן גרועות, אני אגיע הבית, אני אפתח את זה למסך, אני רואה שדווקא התמונה שבה הגולש כבר עזב את הים, היא תמונה נהדרת, כי אני רואה את הים בצורה מדהימה, עם גל שמתנפץ או לא יודע מה. אז לא מוחקים תמונות בשטח, אלא אם כן נגמר המקום ואתם בטוחים שהתמונה הזאת היא לא רלוונטית, בסדר. אבל בגדול לא למחוק תמונות בשטח. גם מבחינת תאורה, אנחנו ננסה תמיד לראות אם יש לנו, כמו שדיברנו בעולם של התאורה, אם יש לנו איזושהי תאורה מגניבה, פנס רחוב, שמש, לא משנה מה שלא יהיה, שאנחנו יכולים לשחק איתו בצורה שהוא עומד מאחורי הדמות המצולמת, או להוסיף איזה הילה כזאת מגניבה, ולנסות לקבל גם את האלמנט הזה, למרות שאנחנו בצילום ספונטני ובלי איזשהו פלאש או תאורה חשמלית שלנו. ונסיים את הסשן הזה הפעם עם אפליקציה חמודה על הפלאפון שמאפשרת לנו להוסיף חתימה לתמונה, כלומר שהשם שלנו יופיע על התמונה שאנחנו צילמנו. אז בחלק מהפלאפונים זה מוגדר כבר כשמצלמים, אבל גם באלה שכן, גם באלה שלא, יש אפשרות באפליקציה Watermark בפלאפון לסרטט עם האצבע איזושהי חתימה ולהוסיף אותה על תמונה שצילמנו או ערכנו גם באפליקציות אחרות, ואז זה לא מגן לעולם מגניבה, אבל לפחות זה מאפשר למי שמעביר את התמונה הלאה, כן, לראות של מי הקרדיט ומאיפה זה הגיע, ליצור קשר אולי בהמשך. נגמר הסרטון, קחו כמה רגעים, ואיפה שאתם נמצאים, במקום שאתם נמצאים, יכול להיות טיפה זוז ימינה, שמאלה, תחילו לתרגל צילום עם האלמנטים שסביבכם, לפי כל העקרונות שדיברנו קודם, וגם מה שהוספנו היום. וכמובן שיש לכם את הימים הקרובים לצאת לצלם גם בחוץ, באיזשהו אירוע ספונטני שקורה, ולנסות לתרגל את הטיפים האלה, גם הרגשיים, גם הטכניים. שתפו אותנו בתמונה אחת. יאללה, בכיף.